יצא לי מין שיר כזה על החטופים, ואני רוצה לנגן לכם אותו, ואם בא לכם לצלם ולעלות, וכאילו, אתם יודעים, לשתף את זה אם אתם בעניין, כדי שנוכל להפיץ את זה. ואני מתפלל ומקווה, אני מאמין שכולנו שהלילה יהיו לנו בשורות טובות. אני רוצה להזמין, השיר הזה זמרת נפלאה, שתעזור לי לשיר אותו, שרי. מאחורי שולחנות ארוכים במלונות גדולים וריקים, בפנים חתומות של שחקנים מנוסים, הם מתווכחים ואנחנו מתים, במחברות כרוכות אור ביתים יקרים, משנים ניסוחים, מציינים מספרים. מה המחיר של 30 או 20? הם מתווכחים ואנחנו מתים, הם מתווכחים ואנחנו מתים, הם מתווכחים ואנחנו מתים, הם מתווכחים ואנחנו מתים. אומרים שיש סיבות מסתרות, מיני מניעים, מיני מניעות, מיני ישבנים, ענייני קורסאות, הם מתווכחים ואנחנו מתות. הוויכוח טוב לבריאות, כי הם מצליחים מאוד לא למות, רק עוד מגעים ועוד נסיעות, הם מתווכחים ואנחנו מתות, הם מתווכחים ואנחנו מתות, הם ידעו אז יפה לספר כמה היה ניתן לקצר, אבל אנחנו כבר לא נוכל לדבר. הם יחפשו אז למצוא אשמים, הם יזכרו עורכי דין חכמים, המלאי קבועה מתים מתחלפים, הם מתווכחים ואנחנו מתים, הם מתווכחים ואנחנו מתים, הם מתווכחים ואנחנו מתים, הם מתווכחים